אז למי שלא יודע, שר, נתן לו בר מצווה, סייף, כבר שנה שביעית, מאז שהוא היה פיטרי. מולו עכשיו שמעון, המאמן שלו. אז קצת למי שלא יודע מה זה סייף, הדגמה קצרה, לא יודעת בבקשה מהבמה חבר'ה. שר מסייף בסגנון שנקרא דקר, זה הכלי. היום אגב שר הוא סגן אלוף ישראל בתחרות שהייתה לפני בעברו הוא כבר אלוף ישראל ומדורג ראשון שני כבר במשך שנים נגיד שלו בארץ. אנחנו רואים שר עושה עכשיו תרגיל שנקרא צעד קדימה והתקפת מקרא תוך כדי התחמקות מלהב היריב. ברכה רגע לכולם, תראו. שר עכשיו מתאמן עם דקר. ידית הזאת זה ידית ישרה, ידית צרפתית, שבה שר התחיל ועדיין מקבל אימונים אישיים. הידית השנייה שבה שר מתחרה היא ידית אחרת, ידית אקדח, שמאפשרת אחיזה יותר חזקה ומדויקת. בתחרויות זה לא ככה כמו שאתם רואים, מסתכלים מי דוקר מי לא. בתחרויות זה הכל חשמלי, שכפי שאתם רואים כאן יש שקע שאליו מתחבר כבל חשמלי שעובר מתחת לבגד ומתחבר למכשיר חשמלי שאפשר לראות אצל השופט יכול לראות עם אורות. זה דקר של אימונים שלאו דווקא יש בו. בסופו של דבר, בסופו של הלהב יש פוינט, מעין קפיץ קטן, שר, תקור בבקשה. ברגע שיש דקירה, הכפתור הזה נלחץ, סוגר מעגל, ויש מכשיר עם אורות שהשופט יכול לראות מי דקר ומי דקר ראשון. המסכה, המסכה אני רק רוצה להראות שחרבות וזה קצת מפחיד, אין שום בעיה, דוקרים, מסכה בסדר גמור, הנה. דקר שלא כמו בענפים אחרים